בסדר. כן, מה שאתה עושה. מחילה. טוב. פרשה שלנו. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. אמרו בעלי הרמזים. מבאר שבע בית שם עבר. זאת אומרת, יעקב אבינו בא בית שם ועבר. למעשה, לאן היה צריך ללכת? היה צריך ללכת ללבן. הרי בפרשה הקודמת, אחרי מה שהוא לקח את הברכות, אמר לו, אביו אמר לו, אתה לך בית הבתואל אבי אמך, וקח לך אישה משם. אמו אמרה לו, קום ברח לך אל לבן אחי. היה לו שתי מצוות. פירוש, הפסוק פה אומר, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. כולנו ידענו שהוא יצא מבאר שבע. מה זה, הרי הפרשה הקודמת זה על באר שבע. אז מה הפירוש? אלא היה לו שתי מצוות. מצווה אחת כיבוד אב, מצווה אחת כיבוד אם. שתי דברים היה לו. אביו אומר, אמא שלו אומרת לו, תברח מפה. כן? תברח מכאן. למה עשיו אחיך מנקה להורגך? ואבי אומר לו, לך לחרנה לקחת את אישה. אז יש פה שני ציבורים. יצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. רשי מלמד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. רשי גם מתקשה, מה זה ויצא יעקב מבאר שבע? אז אמר דרך הדרש, שבגלל שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. אף על פי שגם אברהם יצא ממקומו, יצחק יצא ממקומו, אבל יעקב סמל התורה, התורה זה עושה רושם. אז היה כאן שני ציוויים, גם כיבוד אב, גם כיבוד אם. כיבוד האב, ללכת לקחת אישה מחרן. כיבוד האם, תברח מכאן. זה שני הדברים כתובים פה, מחילה. ויצא יעקב בראשו אל חרנה. היה לו שני מטרות. שתי מטרות. אתה למשל, אתה רואה אותו עובר דירה. אתה אומר לו, למה אתה עובר דירה? מה קרה? למה אתה עוזב אותנו? אחד יגיד לך, תשמע, אני... יש לי מקום פלוני אלמוני, הציעו לי הצעת עבודה. לא שפה לא טוב לי, אני פה מצוין, אבל שמה, אני צריך ללכת לשמה. שמה יש לי עבודה, כמו שאומרים. אז למה אני הולך מפה? בגלל שאני צריך להגיע לשמה. יש אחד אומר לך, למה אתה עובר דירה? מה קרה? אומר, תשמע, אני פה חייב לברוח. אני פה השכן, אני לא יכול לגור פה יותר. אז אם אלא... לאדם ברגיל יש לו שני מטרות, או זה או זה. פה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. שתי מטרות היה לו, גם לצאת מפה בגלל שעשיו אחיו התנקה להורגו, וגם להגיע לחרן, לקחת אישה. לכן התורה מדגישה, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. שתי דברים היה לו לעשות פה. הרמב״ם כותב, כי באמת שאלה פה שואלים, הלך יעקב לאן? 14 שנים הלך לשם ועבר ללמוד. כתוב, וישקע במקום ההוא, מלמד שרק אותו הלילה שכב, 14 שנה ישב ועסק בתורה, נטמן, לשון חזל, נטמן בבית שם ועבר. לשון נטמן זה מילה, לא כתוב למד, נטמן. אז מה היה פה? הרי, מה אתה הולך עכשיו בשם ועבר 14 שנה? אמרו לך, ללך לקחת אישה. לאיפה אתה הגעת? הסבירו המפרשים דבר נפלא על פי הרמב״ם. הרמב״ם פוסק אדם שיש לו ממון ברוך השם, יש לו פרנסה, יישא אישה ואחר כך ילמד תורה. למה? ברוך השם אתה מסודר, סידור מלא. היום אומרים לך סידור מלא רוצים. סידור וחומש גם כן, לא רק סידור. כן? כן, אומרים לך דירה לגור וגם דירה להשקעה ואני יודע מה, לא חסר. אה? מה היום? קרון, כולם נהיו עניים. השתבח שמו. כן, כן. זה עוד ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים. עושים חתונה ברחובות, אין אולמות, אה? זהו, כן. זה מה שאומרים המפרשים. אז זהו. אבל הרבה אומר, אם הוא אומר, הוא לא יכול, אין לו כסף, מה יהיה איתו? עכשיו ייקח אישה, איך ילמד תורה? או שלא יהיה על המחיה ועל הכלכלה, לכן ילמד תורה קודם. אז באמת יעקב אבינו קיבל לקח מלא כסף, אביו נתן לו. הוא התכוון באמת ללכת ללבן. אבל בא אליפז, לקח הכל.
לפעז אמר לו, תשמע חביבי, אפילו אתה מורי ורבי עטרת ראשי, אבל אני צריך להרוג אותך. חר, מה קרה? אבא שלי, אני מעדר במצוות כיבוד אב ואם, אבא שלי, עשיו, אמר להרוג אותך. אמר לו, תשמע חביבי, אתה אמרת שאני לימדתי אותך, אני חשוב כמת. כך הכל. מה אתה רוצה? תגיד לאבא שלך, לא יודע מה שתגיד לו, אבל הנה, אתה קיימת את המצווה. קח כל הכסף, כל הזהב, כל הכל, בשבילך. ואני חשוב כמת, כי במקלי עברתי את הירדן. מקלי עברתי את הירדן. רק זה מה, אפילו בגדים אומרים חזל לא היה לו. עכשיו ילך ערום, איך יעשה? מהשמיים, מה פרש בשמה, ותהלך לטבול שם באיזה נער, וזמר, מת שמה. הלך רע, אמר זה, ראיתי אותו, טבע גוי. הבגדים שלו עם הסוס מוכן, יש פה בגדים, זה כנראה מהשמיים. לקח את זה לבש, עד כדי כך. אם כן, אומר יעקב אבינו, נשתנתה הלכה. עד עכשיו אני הייתי כמו שהרמב״ם אומר, יישא אישה וילמד תורה, כי יש ברוך השם כסף. אבל עכשיו אין כלום, הגורל לפורטה אין, שום דבר אין. אז מה נעשה? נלך עשיו? איך אפשר? נלך אליו, מתי נלמד תורה? מי יודע איך אפשר לגור? עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי ולא למדתי עם מעשיו הרי, כמו שנראה בפרשת וישלח. לכן חייבים ללמוד תורה. הלך 14 שנים שבע עבר, מילא את המצברים היטב היטב, ואחרי שמילא את המצברים, אפשר עכשיו כבר ללכת ללבן, אחים אני ברמאות וכו', להסתדר עם לבן זה לא כאן. יעקב שתיים שבועלים, כל מנה לומד. כן. רק זה 14 שנה נשאר לו? אבל יש סוג של לבן שהוא משהו מיוחד. עם עשיו אולי הספיק זה, אבל לבן, הדרגה שלו הייתה יותר גבוהה, לבן בטרפים וכו'. האריזה לומר, לבן הייתה נשמתו בשורש גבוה מאוד, אם היה מתקן אותו, מבחינת לובן העליון, ככה אריזה לומר. הנשמה שלו, השורש שלה היה גבוה, קלקל. אלה יצערה צריך להם מיוחד. זה כנראה לא מספיק לימוד רגיל. צריך 14 שנה. טוב. בכל אופן, זה כמו שחזל אומרים, לא היה לימוד רגיל. אם נתבונן, לשון חזל נטמן בבית שם בעבר. מה זה נטמן? מה זה נטמן? כן, בסדר, בוודאי שהוא לא היה, למד כל הזמן. נטמן זה מכוסה, כן? חשבתי אולי להסביר את זה, יש לנו הלכה בהלכות התמנה, כן? להתמין את החמין, את השונט, להתמין אותו. אנחנו הספרדים נוהגים להתמין אותו מכל הצדדים, נגד מרן. השולחן ערוך אומר, רק לשים למעלה, נגיד זה הקערה, החמין, זה הצ'ונט, אתה תשים רק למעלה קרים וקסתות. אבל שהקרים וקסתות לא יגעו בדפנות. כך מרן אומר, התמנה מצד אחד אסור. רק התמנה מצד אחד, אבל להתמין את הקדרה, להגדיר את הקדרה, להתמין את הכל מכל כל, זה אסור לדעת מרן. איך אנחנו עושים את זה? אתם גם עושים, לא בבית? מכסים את ה... הכל, גם מהצדדים. יש כאלה עושים רק למעלה, שעים איזה סמיכה או משהו. אבל העיראקים, אני יודע, הכל, מכסים הכל מארבעה צדדיו. איך זה אפשר? נגד שולחן ארוך. אז באמת, בארץ החיים עליו השלום, ארץ החיים סתהון, רבי חיים סתהון, היה מגדולי ארם צובה לפני 200 שנה פחות, יש לו ספר ארץ החיים על שולחן ארוך. הוא כותב, מרן בעצמו כתב בהקדמה, כל מנהג, שהיה מנהג קודם השולחן ארוך, מרן אומר לא יבטלו את המנהג. כך כותב המרן בהקדמה שלו לשולחן ארוך, כותב כללים. אומר אם אני אכתוב הלכה, אבל המנהג לא יהיה ככה, אז יעשו כמו המנהג. אומר רבי חיים סתהון עליו השלום, בספר ארץ החיים, המנהג בארץ ישראל היה שמכסים את כל הקדירה. כמובן שרוצה להחמיר, יחמיר, ויש בזה מקום להחמיר, אני לא אומר שלא. אבל אם תראה אנשים מכסים את הקדרה, מטמינים אותה מארבעה צדדיה, מגיע עד הפלטה, יש להם על מה לסמוך, כי המנהג היה בארץ ישראל ככה לעשות. מרן החמיר, אמר לא לעשות התמנה מכל הצדדים, רק מלמעלה, לא ייגע בקדרות, בדפנות. ככה מרן כותב, אבל המנהג לא ככה. כל אופן, מה זה התמנה? התמנה זה מכוסה מכל הצדדים. יעקב אבינו לא סתם למד תורה, אלא נטמן. נטמן פירושו אינו לא רואה ולא נראה, נטמן בבית שם ועבר, אף על פי שגם אז הוא למד בשם ועבר, אבל זה היה לימוד מיוחד לצורך 14 שנה, אני יודע כמה שנים, הוא לא יודע אם היה תכנן 14 שנה, אבל זה מה שהיה בסוף עם לאה ורחל, אז זהו, אז זה מה שעשה יעקב אבינו, ולכן למד בצורה של התמנה,
שאדם לומד תורה, יש שני דרכים. יש מצב שאו שהוא לא מתעניין בעולם, מה קרה, טרמפלה, טרמפולינה, ביידן, אני יודע, כל מיני, לא מעניין אותו מה קורה בעולם, כן? נתמן. וגם יש שהעולם לא מתעניין בו, זה שני דברים. ראשית כל, הוא לא מתעניין בעולם, דבר שני, גם העולם לא מסתכל עליו. המעשה שמביא על זה, החפץ חיים, אמר פעם, איך צריך להיות לימוד תורה, אדם כי ימות באוהל, אין התורה נקרא, אלא מי שימית עצמו עליה. והביא על זה משל, המשל שלא ידוע. אומר פעם, היה אדם עובר מהבוקר, מי צאת החמה, צאת הנשמה. אמר, דחילק, מה יהיה הסוף? וירדוף לבן. הלבנים אומרים לנו, עשו, נהיה כבר זקן לבן. עד מתי אני, ברוך השם, יש בבנקים, יש מכסה גם לדירות לנכדים. יאללה, מספיק. אמר, בוקר, אני שואל ללמד חוק לישראל, שיעור. מה אשתו, מה קרה לך? מה זה לא פתעת את החנור? קליינטים באים, קליינטים הולכים, אני עושה את הקליינטורה, מה יהיה? אמר לה, בסדר, זה חד פעמי. טוב, מה יעשה? אשתו לא יכול עליה. מחורתו עוד הפעם. זה ככה. אמר לו, מה זה? אנשים הולכים, זה. אתה לא עושה כל הפרנסה? אמר לה, תגידי לי, מה אכפת לך? אם בעליך היה מת, מה היית עושה? היית באה דופקת לו על הקבר, הלו, יש קליינטים הולכים עכשיו, אתה מפסיד את... אז מה אכפת לך? תחשבי שכל יום הוא מת שעתיים. מת שעתיים ובא לעזור לך אחר כך בחנות מקולת. כל יום שעתיים הוא מת. תחשבי ככה, הוא שעתיים מת, מת. לא, מת. אין, יבוא מהקבר, יבוא. אז תחשבי ככה. ואז ממילא יהיה לך יותר קל. אומר החפץ, אני מקצר במשל, אבל זה יעריך בזה הרבה. רק המשל הוא שהאדם מת, הוא לא מתעניין בעולם. גמר. אז אם אלא זה אומר, אדם כי ימות באוהל. אדם כי ימות באוהל, אין התורה נקנית, אלא מי שהמית עצמו עליה. מה זה מית עצמו עליה, אומר החפץ חיים? כאילו מת. מה אפשר לעשות? נגמר. זה משל אחד. משל שני הביא דבר יפה, אומר משל היה, הוא מביא את זה לדבר אחר, אבל נסביר את זה כאן גם כן. משל היה, אומר היה איזה מלך אחד, שהיה הולך לצוד צידה, והלך בערה, צד איזה ציפור, זמיר, ציפור ככה משוררת, יפה, כל נעים, משהו, אין להשיג דבר כזה בעולם. הצליח לצוד אותה, שמח המלך שמחה גדולה, ציפור נדירה, שם אותה בכלוב, מנגנת לו, שרה לו, ברוך השם, הכל טוב, מבסוט המלך. אמרה, הציפור הזאת, מה, עד מתי? דחילה, זה אי אפשר כבר, מה, נאבד כלא, אני ציפור דרור, רוצה לצאת למרחבים, מה תעשה? אז עלה בדעתה רעיון, היא תעשה עצמה ככה כמו חולה, כמו זה, יום ראשון ככה בקושי תשיר, בקושי אוכלת, לא אכלה, לא שתתה, שום דבר. באו אמרו למלך, נראה לנו זה, הציפור הזה, נהיה כבר כל עורב למינו ישכון. זה לא כל ציפור, הכל שלה נהיה, אין שירה ואין זמרה, בקושי שרה, זה לא נראה לנו תחזיק מעמד, עוד כמה ימים מתה. אמרה, טוב, מה שיהיה, מה אפשר לעשות, יכול נגד זה? ככה עשתה הצגה, ביום האחרון על הבוקר הייתה שרועה בכלום, כאילו מתה, אמרו המשרתים חלס, זמר מת, לקחו אותה, הוציאו אותה החוצה, איך שהוציאו אותה, התחילה לפרוח כנפיים, ועשתה צחקה על כולה. אומר, למשל הזה, אדם שמת, לא מתעניינים בו. המשל הראשון, אדם שמת, לא מתעניין בעולם. הוא מת, הוא יכול להתעניין מה קרה בעולם? לא יכול. המשל השני, גם לא מתעניינים בו, חלש, נגמר, מת, לא, כבר לא מתעניינים בו. זה המשל של הציפור. אז זאת אומרת, זה האדם כי ימות באוהל, זה מה שעשה יעקב אבינו, הוא נטמע, נתכסה כולו, אין יוצא ואין בא, לא מכירים אותו בכלל. ולכן יעקב אבינו, שיהיה לו הכנה ללכת לעשיו, זה החזל אומרים, מביא את זה הרמב"ן, בפרשת וישלח, אומר, דע, כל מעשי האבות זה סימן לבנים. יעקב ולבן ועשיו, מה שהיה עם יעקב ועשיו יהיה לדורי דורות. ימשיך ככה. עד שיהיה כי לשם המלוכה ומושל בגויים ועלו משה לשפוט את הר עשיו. מתי זה יהיה? יעקב, קראנו פרשה הקודמת, קראו לו בידו חזית בעקב. היה צריך לקרוא שמו עקב. למה יעקב? מאיפה היהוד הזה בא? לקח את זה מעשיו. עשיו... עשוי, צריך לקרוא לו עשיו עם יוד. לא כותבים עשיו עם יוד, עשיו בלי יוד.
למה היהוד הזה לקח יעקב. לעתיד לבוא כתוב, וזכרתי את בריתי יצחק, ואף בריתי יעקב, יעקב עם וב, שלם. מדרש אחד אומר, ייקח את זה מאליהו, כתוב אליה בליבה, ואליהו יביא את הוו ליעקב. מדרש שני אומר, הוו של עשיו גם ייקח לו, אז יעקב יהיה שלם, וישאר עשיו עם עש, עש יוכלם, לעזרת השם בקרוב, בעזרת השם הזה, הם יעקב ועשיו ממשיכים, כל הגלות הזאת, לא גומרים מהם, זה יעקב ועשיו. אומר הרמב"ן, פרשת וישלח, כאשר יעקב נפגש עם עשיו, כן, 400 איש עמו וכולי, אומר, דע, כי חכמי ישראל, לפני שהיו נפגשים עם השרים, הרוזינים, בעם ישראל בגלות שהיה לו, היה צריך הרבה פגישות, לבטל גזרות, לבקש בקשות, היו מעיינים בפרשת וישלח, ויעקב אבינו ועשיו, איך יעקב התנהג? דורון, תפילה, מלחמה, כל דבר לראות, למה זה תורה, זה לדורות, זה לא רק לעכשיו הגמרנו, אלא זה לדורות, אז איך מתנהגים איתם, איך זה, מי שיש לו את הפקס של ראש הממשלה, אולי ישלח לו, כן, איך להתנהג עם הגויים, אם עכשיו יכנס להם קצת שכל, אמרו הנה, אפשר לעשות שלום, גם בלי להחזיר שטחים, הנה, ראית, בחרין, אני יודע מה, עשו שלום, אה? כל השנים מה עשינו, הפסדנו בגלל ה... אבל מה לעשות, זה הכל משמיים, הנה אתה רואה, אפשר? אז דורון תפילה ומלחמה, איך היה יעקב מתנהג עם אומות העולם, מהפרשה הזאת שקראנו, הכל היה, לדורי דורות זה ממשיך, עד כדי כך, יעקב אבינו בפרשה הקודמת כתוב בחז"ל, מבטן, אפילו מבטן שרה, מה פירוש? כבר מהבטן כבר נאבק איש עמו, נאבק, מי ישלוט, האם עשיו ישלוט או יעקב ישלוט, ותלך לדרוש את השם, ותלך לדרוש את השם, אמרו המפרשים, מה זה תלך לדרוש את השם? אומר, כבר בבטן היה ביניהם ביקוחים, עשיו אומר לו, לא שמעת יעקב? עוד לא היה שמו יעקב, אבל לא שמעת מה לימד אותנו המלאך? הרי מלאך מלמד אותם תורה. מה, לא שמעת? אמר, כבד את אביך ואת אמך, את לרבות אחיך הגדול. אז אתה צריך לכבד אותי? אני הבכור, אני הגדול. אומר לו יעקב, אתה את זה זוכר, אבל מה שלימד אותנו, לימד אותנו המלאך אתמול, שכחת מה לימד? שלימד אותנו את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים, יש לנו כלל את, תמיד זה מרבה. אתין וגם אין, אם כתוב את וגם, זה לריבוי. אך ורק זה מיעוט, כך כלל בכל השס. את, תמיד זה בא לרבות. את השם אלוקיך תירא, דרש רבי עקיבא, עד שבא רבי עקיבא ודרש, את השם אלוקיך תירא, את, לרבות תלמידי חכמים. מה היה שמה? היה שמה נחמיה העמסוני, ואיקא דאמרי שמעון העמסוני. היה דורש. כל העתין שבתורה, מי העת הראשון? בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, את מה זה? כל עוד זה בתורה לא מיותר, מרבה, מרבד, לימודים, לימודים, עד שהגיע לחומש דברים, שם כתוב, את השם אלוקיך תירא. אמר שמעון העמסוני, מה אפשר לרבות על הקדוש ברוך הוא? את השם אלוקיך תירא, מה נרבה? אמר, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, גם בפריאה לפרישה אני חוזר בי, כנראה כל מה שאמרתי לא נכון. איך אתה אגיד עכשיו את השם אלוקיך תירא? לא. אה? כן, אבל כבר אמרת שמה שואל, יש עוד עת לפני כן, וכי הוא לא ידע את התורה מראש. הדבר לא, כפשוטו, הדבר קצת קשה. בכל אופן, זה מה שכתוב בגמרא, אמר כנראה הלימוד שלי לא נכון. עד שבא רבי עקיבא ולימד את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. מה זה עד שבא, מאיפה בא? ולימד, את מי לימד? אומרים רבותינו, עד שבא, הוא בא מה-24 אלף תלמידים שלו, שהם ברמינה לא נהגו כבוד זה בזה, לא כיבדו זה את זה, אמר, לא סתם הדבר הזה קרה, עד שבא רבי עקיבא ולימד, מעתה ואילך תדעו, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים, הנה תהיה 24 אלף תלמידים שלי הלכו, למה? לא נהגו כבוד זה בזה, לא יראו אחד מהשני, לא כיבדו, אז ככה מסבירים, עד שבא רבי עקיבא ולימד לה מעתה ואילך, צריך לדעת את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. אז אומר לו יעקב לעשיו, מה, צריך לרבות תלמידי חכמים, אתה צריך לכבד אותי. אז רבקה לא יודעת, ותלך לדרוש את השם. ריבונו של עולם, מה מי צודק, האם העת של עשיו,
לרבות אחיך הגדול, ואז מכן עשיו הוא העיקר ויעקב צריך לקבל אותו, או שיעקב צודק, האם העת של יעקב או העת של עשיו? אמר לה, ורב יעבוד צעיר, הגדול צריך לעבוד את הצעיר, יעקב אבינו צודק, מה שווה אחיך הגדול והוא בר מינן עשיו? לכן הוא צריך לכבד אותו, אז זה בתלך לדרוש את השם. אז משם אתה רואה כבר הוויכוחים האלה, כל ההנהגה של יעקב ויצחק והכל, הכל עומדים מהפרשיות האלה. הכל. ראיתי דבר נפלא על מה שקראנו שבוע שער, אתמול, מה, כאילו עבר שנה, אבל אתמול קראנו. קראנו שם, ויצחק אוהב את עשיו, כציד בפים, איך זה? הרבה מפרשים, מה זה הדבר? למה עשה ככה וכי אפשר לרמות אותו וכי ככה? פרשיות האלה לא נגמרים. היה מעשה, אם אתם זוכרים, לפני 50 שנה בערך, היה איזה מטוס שמחשמם הערבים חטפו אותו לירדן. סבנה, כן? 50 שנה בערך זה היה. אני זוכר את זה. היה תפילות פה וזה. במטוס היה שם תלמידי חכמים, יש שם אחד גדול, הרב יצחק אוטנר, עליו השלום. היה משגיח תמיד חכם מראשי ישיבה בחוץ על הארץ. הוא היה בין השבועים שמה. חיבר ספר פחד יצחק וכמה ספרים בהשקפה. אז הוא היה בין השבועים. והיו עוד כל מיני סוגים. תפילות, ברוך השם בסוף שחררו אותם, יצאו בשלום. אולי כמה נהרגו, אבל בפשטות שחררו אותם. שחזר הרב, אמר, אני ראיתי דבר פלא. מה? אומר, היה איתי במטוס, היה מכל הסוגים, זה היה טיסה לאמריקה, נוסעים לאמריקה, כל מיני, היה שם איזה כומר אחד, נוצרי, וכל הזמן שלה היה איזה שבועיים בערך, נדמה לי שהיו שבועים שם, והמחבלים עם הנשק פתוח, השם מרחם. אומר, הנוצרי הזה, הכומר הזה, היה יחסית רגוע, כולם היו במתח, אין עם טלפונים, אין פלאפונים, אין עם מי לדבר, ולא יודעים מה ילד יום. אבל הוא אומר, פחות או יותר, לא השתגע. היה רגוע. הוא אומר, היה שם עוד איזה אחד, שייך מוסלמי אחד. הוא השתולל, צעק, השתגע לגמרי. ממש, יצא מהכלים שלו. הוא אומר, תראו, אני אמרתי מה היהודי עושה. הוא לא אמר את זה על עצמו, אבל אני מוסיף. הוא אומר, רבי יצחק אוטנר עליו השלום. אני חשבתי, למה? זה שתיהם גויים. למה זה מתנהג ככה ביחסית? וברגיעה, באצילות מסוימת, יש להם אצילות, עם משהו, גם הם לא צדיקים. אבל איכשהו לא השתגע, לא יצא מדעתו. ואילו זה המוסלמי הזה, השתגע כמו אני לא יודע מה, מה קרה? אמר, אני חשבתי וחקרתי, והיה איש מחשבה, יש לו הרבה מאמרים עמוקים. אמר, אני אמרתי, חשבתי, מה השורש של עשיו, של הקומר? זה הנוצרים, זה אדום. אומר, אבא שלו לא זרק אותו מהבית. יצחק אבינו שיחק איתו ראש קטן כמו שאומרים, כיצד מיישם את המלח, את הטבן, אולי יצליח לתקן אותו. האריזה אומרים, יצחק מאוד רצה לתקן את עשיו, כי אם היה מתקן אותו היה עובר את יעקב אבינו. הנשמה שלו הייתה גבוהה, אבל לא הלך. ובכל אופן הוא לא זרק אותו מהבית, לקח אותו ככה, וקרב אותו פה, צוד עלי צייד, אני עוד נצא לברך אותו, אבל מה שהיה חשבו אחרת. לא זרקו אותו מהבית, לא העיפו אותו באמת הבניין. אבל ישמעאל, זרקו אותו. נכון שהיא עשתה את זה על פי השם יתברך, שכל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה, אבל סוף כל סוף, זרקו אותו מהבית. לא התחשבו בו, הלך למות שם, חבל שלא מת, מה נעשה? אבל שם, לא היה לו מים לשתות, עד שנברא שם איזה בער, ועד כדי כך חז"ל אומרים, בתשר כמתחווה קשת, הגר הזאת, לא יראה במות המאה, במות הנער, מה זה כמתחווה קשת? כן, לקח חיצים, ירה עליה, רצה להרוג אותה, למה את עוזבת אותי ככה? אז אחד שזרקו אותו מהבית, ילד שזרקו אותו מהבית, הוא משתגע, הוא לא בדעתו, אומר, וזה נשאר להם, עד היום נשאר, תראה אותם, פראה, בהמות, שום דבר אין להם, לעומתם, עם מחשבים האלה, האדומיים, לא שמלמדים עליהם סנגוריה, עם מחשבים לא פחות רשעים מה שעשו באינקוויזיציה, בשואה, השם מרחם. אבל בכל אופן, יש להם יותר יישוב הדעת, ככה הוא אומר. יותר יישוב הדעת, ולכן הוא אומר, תראה, כמעט
שלא תמצא מתגיירים מישמעאל. לא תמצא. נכון, ישמעאל חזר בתשובה. אבל לא תמצא מתגיירים מישמעאל. כן, אבל מעשיו אתה תראה מי שמתגיירים, אפילו עד היום, גיור אמיתי, לא אלה השכר והחזב. תראה, אותם הם יותר מאדום. למה? אומר לאדם שיתגייר בכל צריך שכל, צריך מחשבה, צריך זה, הם אין להם, הם פרימיטיביים. תראה איך הוא למד, הפרשה שלנו הגיעה עד הדבר הזה. רק אני אומר, תראה, יהודי מה עושה בשעה כזו, גם הוא מסכן, היה בצרה צרורה, לא יודע מה ילד יום. אבל אפילו יהודי מה עושה בשעה הזאת? גם יושב ונומד ספרים מסכן, לא היה לו בטח. אבל התבונן, מחשבה, השקפה, למה זה ככה, למה זה ככה. אז זה השתבח שמו מהפרשה שלנו. אז לכן הדברים הללו ממשיכים הלאה לדורי דורות. עוד יש לנו בפרשה שראינו, ראינו שמה שעשיו קנה את הבכורה, קנה אותה. המפרשים שואלים בשוט הריבש, בסימן שנקף א', מהראשונים זה, מביא שוט הריבש, והקצות החושן העתיק אותו בחושן משפט, קיים עלן להלכה, אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. אתה יכול למכור דבר שקיים, הנה שולחן, הנה כיסא, אני מוכר לך דבר שבא לעולם, אפשר למכור אותו. אבל דבר שלא בא לעולם, לא קיים. בכורה, זה מה זה בכורה? על מי בכורה? מה בכורה? מה אתה מוכר לו? אוויר? אין כהנים, אין בית המקדש, אין עבודת בכורות, אין הפקמינה, בכל הבכורה. אז מה זה קנית הדבר הזה, בכורה, את בכורתי לקח? אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. יש רק פירות דקל, דעביד דעתו, אם הדבר בטוח, לדעת רבי מאיר. אבל סתם ככה, אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. מה שאפשר להקנות, דברים שהם קיימים. אז אם כן, איך יעקב עשה מחירה, והמחירה היא לא תופסת, לפי חושן משפט. אז הריבש עליו, זה הראשונים, רבי יצחק בר ששת. כותב הריבש, קודם מתן תורה, אפילו דבר שלא בא לעולם, אפשר להקנות. למה? מה העניין? אומר הרב, הסביר אותו המפרשים, הוא לא מקיצר, אבל ישועות מלכו ועוד כמה ספרים הסבירו, הכוונה היא ככה. כיוון שכל העולם זה לא בא לעולם. למה? כי לא קיבלו את התורה. קודם מתן תורה, אתה רואה הרים, אתה רואה שמיים, אתה רואה ימים, נערות, אנשים, כולה כלום פאדי. זה לא נקרא קיים. למה? הקדוש ברוך הוא העמיד את העולם עד שיקבלו בני ישראל את התורה. העולם על כתנה התנה הקדוש ברוך הוא. 26 דורות עמד העולם בלי תורה. מאדם עד נוח, 10. מנוח עד אברהם, עוד 10. אחרי זה עוד 6, אברהם, יצחק, יעקב וכו'. הגעת ל-26 דורות. 26 דורות עמד העולם בחסד. אמרתי, עולם חסד יבנה. אין תורה. למי תיתן? מי יקבל את התורה? למי תיתן? ללמך? למי? אין. למי? אין. עד שיהיה עם ישראל. לכן שאומרים בה, אמרנו אתמול, כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו, הפרק הזה שבתהילים, 26 פעם כתוב, כי לעולם חסדו. כנגד ה-26 דורות הללו. אבל אם עם ישראל לא יקבל את התורה, מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. אז אם כן, אומר הריבש, הכל זה נקרא לא בא לעולם. כי העולם הוא רק כדי להכין את העולם לקראת שיקבלו בני ישראל את התורה. אם לא יקבלו, אין עולם. אז אחרי מתן תורה, אז ממילא אדם יכול להקנו דבר שבא לעולם. דבר שלא בא לעולם לא יכול. אבל לפני מתן תורה, אפילו דבר שלא בא לעולם זה נקרא. למה? כולם, גם האנשים, גם הבריאה כולה זה לא בא לעולם. לכן שמשה רבנו מתווכח עם שרו של ים, אמר לו, תיבקע עם ישראל פה? אין, שרו של ים, לא, לא רצה להיבקע, למה? מה קרה שאני אבקע? אתה נבראת ביום השישי, והים, הימים והנערות נבראו כבר לפני כן, ביום השני, ביום השלישי, למה אני אבקע? ויכוח! עד שאמר נטית ימינך, תבלעם הארץ, בזכות זה שעתיד לקבל את התורה, הסכים להיבקע. כך חזל אומרים, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז מה היה הוויכוח? למה ניצח אותו? אומר לו משה רבנו, דחילק, אם אתה לא תיבקע, עם ישראל, המצרים יהרגו אותו, או שאנחנו נטבע בים. ממילא, אין מי שיקבל תורה, אין עם ישראל. אם אין עם ישראל, גם אתה לא תהיה. לא יהיה, אתה גם לא נהר ולא ים ולא שום דבר. תורו ובואו יהפך העולם להיות.
אז אם כן, מה אתה מרוויח בזה? לכן הסכים להיבקע, הבין, החשבון נכון, אם אני לא יודע איפה עם ישראל יבוא, כמו שהנחש מפה והנץ משם, הוא בא בנקרות צורים, איפה עם ישראל ילך? אז זה מה ש... אז אם כן, הסכים להיבקע. לכן אמר לו, אתה גם לא תישאר, אז מה אתה זה? אז לכן מה אנחנו רואים? שכל העולם היה תלוי, וישוב הים לאיתנו, אל תקרא לאיתנו, אלא לתנאו, תנאי תנאי לברוך הוא מעשה בראשית. אז כך כותב הריבש, קודם מתן תורה, אפשר לזה. אך הקצות החושן, כותב תירוץ אחר, בחושן משפט, נדמה לי שעין חטא, לא בטוח, אבל מביא את הריבש, את התירוץ שלו, הוא מתרץ תירוץ אחר. אומר על פי הר"ן, בכתובות פי ג' שם כתוב, אדם יכול לסלק עצמו מדבר שלא יבוא לו. זאת אומרת, למשל יש ירושה, ברוך השם אבא שלו בחיים, כן? אומר, אני מסלק עצמי, לא רוצה ירושה. זה עצה טובה, ירושה זה בר מינן, עושה רש את האנשים. הירושה אותיות רש, לא שמעת שיש חר מירושות. בר מינן, הכל העורכי דינים הולכים, לוקחים, ונשארים כולם עם הבר מינן מחלוקת, ולא מדברים, השם ישמרנו. לא טוב, ירושה אדם בחיים שלו יחלק. אחד אמר לי, אני יש לי 1,000 שקל מיותר, מחלק בו בחיים. מתי יום, יום החתונה של בנו, הזה נותן לו זה, מחלק הכל מחיים. זה דבר טוב. אבל בכל אופן, ירושה הזאת, אומר, אני לא רוצה ירושה. מתנה אדם, לסלק, זה נקרא סילוק. מסלק עצמו מועיל אפילו לדאורייתא. מסלק, אני לא רוצה, אני חייב לזכות בירושה? לא חייב. אומר פה עשיו, מפורש אומר, והיא וזה סבא את הבכורה, ולמה זה לי בכורה, מה אני צריך את זה, אני מסלק. סילוק, פירושו מראש הוא מודיע שהוא לא רוצה לזכות בזה, אז ממילא יעקב אבינו זכה, מצד שהוא סילק עצמו, ביטל, לא רוצה את הדבר, אז סילוק מועיל, אפילו בדאורייתא, כך מביא הקצות החושן. אדם לא רוצה נחלה, כך לשון הגמרא, נחלה באה לו לאדם ממקום אחר, מתנה עליה שלא ירשנה. אז אם אתה לא רוצה, תודה רבה, אני זוכה מההפקר, קח כמה עדשים אם אתה רוצה, על עיתני נע, קח, יהיה לו זכנבות גם, לכן נתן לו גם כן לחם, למה נתן לו לחם, מי דיבר על לחם? שלא יגיד, אני אחז אותי בולמוס, המחירה בטלה, אתה תפסת אותי ככה שאני לא יודע מה לעשות, הייתי חייב, זה אנוס, אמר לו, קח קודם כל לחם, אני מכרתי לך את זה בנזיד, עדשים את הבכורה. אז הבולמוס הלך כבר שאכלת את הלחם, הביא לו אולי לחם של נחמה, אני יודע, של זה ככה טעים, כן? ואז אם אלה שבע כבר מן הלחם, אז אם אלה יוכל לטעון שהיה אנוס בגלל החזו בולמוס. אבל פה למדו רבותינו דבר נפלא, ויקראו שמו אדום. אומר, שם טוב, אדם לוקח לו הרבה שנים לקנות את זה, לא בבקלות, יביע עומר. כבר לא קוראים רבי עומר, אומר, הגאון יביע עומר, הגאון ילקוט יוסף, הגאון אור לציון, הילד השחר, כל מיני גאוני עולם, שבט הלוי. שם טוב לוקח הרבה זמן לקנות. חיים שלמים של בן אדם שזוכה לשם טוב. עובד על זה, לא בקלות, אבל שם רע, בקלות אדם זוכה. גנב, אחד גנב שקל, כבר קוראים לו גנב. אומר, ויקראו שמו אדום. עד היום שמו אדום. בגלל מה? בגלל שהסבא של הסבא של הסבא אכל ברעבתנות על עיתני כגמל שאובסין אותו, והיקרא שמו אדום, נדבק בו השם הזה. שם רע בקלות קונים אותו, אבל שם טוב לוקח הרבה. כי מה ההבדל היה בין יעקב לעשיו? עשיו מה בכי? עשיו הוא שף במטבח? מה לא ללכת עכשיו לבשל עדשים? אלא חזרנו יום פטירתו של אברהם אבינו היה... ויושב ומעגל וכל בחישה אולי מוריד כנח על דמעה, מה האדם שווה דומה לגלגל הזה כמו עדשה, כמו הביצה, לומד מושג, כל הבחישה שלו ומאכל לאבלים, אבל עשיו אומר לו, לא, עליתן אינה מן האדום האדום הזה, הסתכל רק על החיצוניות, אבל זה עגות, תתבונן קצת, הנה, אומר לו, לא, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה, עזוב אותך, מה קרה? המפרשים אומרים, פלא, הרי אם אדם אומר, הנה אנוכי הולך למות, צריך לחזור בתשובה. כי הגמרא אומרת מסכת ברכות, על משכבכם ודום וסלע, אם ראה שיצרה מנצחו, יקרא קריאת שמע. לא, ילמד תורה, יעסוק בתורה. רואה, יצרה לא נותן לו מנוחה, על משכבכם, יקרא קריאת שמע, קבל עול מלכות שמיים. לא הלך, לא, ודום וסלע, יזכיר לו יום המיטה.
אז כן, להזכיר לו יום המיטה, זה סגולה בדוקה. עכשיו עשיו, על הפוך על הפוך. הוא אומר, בדיוק הפוך, בגלל שהוא זוכר יום המיטה, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכלל? אבל אם אתה הולך למות, תחזור בתשורה, משהו, לא. יודעים רשעים שדרכם לגיהנם, אלא החלב של כסלם. אכול ושתו, כי מחר בר מינן. אם אתה אכול ושתו, אם אתה אומר שמחר בר מינן, תתחיל לזוז. הגמלה אומרת שזה עוזר. למה עשיו לא עזר לו? עד רבה, הוא אומר, הולך למות ועושה עבירות. חמש עבירות הרבה אותו היום. להבדיל, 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 יצחק, כתוב בהמשך הפרשה, הננה זקנתי ולא ידעתי יום אותי. אומר יצחק, אני לא זקוק לפטנט הזה שיזכור לו יום מיטה. לא, אני עובד את השם, יתברך, עולה תמימה. כן? הוא לא זקוק, לא ידעתי יום אותי, אני הפטנט הזה לזכור יום המיטה, זה אני לא זקוק לזה. יצחק אבינו השתבח שמו. עולה תמימה, אין בו שום, כולו קודש. אז אם כן, לא היה, לא זקוק להזכיר יום המיטה, עובד את השם יתברך גם לזה. אבל עשיו, מה קרה לו? למה הוא לא מתעורר בתשובה? הוא אומר, לא, חייב להיות כסדר הזה. הגמרא לא אומרת ישר לזכור לו יום המיטה. יש תהליך. יעסוק בתורה, יקרא קריאת שמע, אחר כך יעזור יום המיטה. אבל אם זה הפוך, אם אין את כל התהליך הזה, אז יזכור יום המיטה, יהיה לו הפוך. אגיד, בוא חביבי, תנצל את הזמן, עזוב. אנשים ככה מדברים, אנשים שאלה עם תורה, מה אומרים? תעזור, מה העולם הזה? תן ליהנות. אז עד רבה, בגלל שהוא זוכר יום המיטה, הוא עושה את כל העבירות. אומר, בכל בכל אנחנו מתים. השם ישמע, כן. כן. למערה? הראש שלו. היה לו דברים, מי חושב שעשיו לא היה נראה לנו כמו איזה אחד חילוני או משהו, אני יודע מה, אבל אין מה לעשות. הרי יותר מזה תשאל. חז"ל אמרו, חמש עבירות עבר באותו היום. כל מיני, מפילים עליו תיקים. מי אמר לך חמש עבירות עבר אותו היום? שאלו את זה, אחד האדמו"רים, הרבני, לא זוכר שמו, אמר למה שיעקב, עשיו אבינו, אתה אומר, חמש עבירות עשה אותו היום, ואצל הצדיקים, אתה אומר, זה, כתוב דבר קטן, אתה אומר, עשה ככה מצרות וזה וזה, למה, מה אתה החלטת ככה? אמר, טוב, בסדר. שאתה קרה, הזדמן איזה מצב שם היה איזה סעודה, כן? והרב שם היה, ואותו האדם היה, סעודה גדולה, עשירים וכו', מה עשה הרב? היה שם איזה כפית זהב, משהו כזה, לקח, שם אותו בכיס שלו. חפשים אחר כך הכף הזהב, מחפשים, מי לקח, מי לקח? תפסו את השמש, את הזה, המלצר, הזה, הקושי הזה. תביא את זה מהר. יא חביבי, לא לקחתי. אתה גנבת את זה, אתה זה, אתה זה, וזה, התפילו עליו. אתה כן, אתה רמאי, אני עכשיו ממצלמות, עשה לך בדיקה פוליגרם. מסכה. אחר כך אמר, אתם הגעתם? הנה, תפדל. הנה. תגיד לי, למה אתה חשדת בו, לא חשדת בי? למה עליי אתה לא העלית על דעתך שאני גנבתי, והוא אתה הפלת על המסכמה? אלא מה? אתה יודע, זה הגמרא אומרת, סתם עבדים חזקת גנבים. אז אתה בטוח שהוא גנב. אז אם כן, לא בהכרח. אבל אתה מפיל עליו למה? כי אתה יודע. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, הביא הגמרא פסוקים, עייף מהעבירה הזאת, עבירה הזאת, אשת עיר, גנב, מה שאתה רוצה. בכל אופן, קשה לנו ללכת להבין את ההבנה של כל הצדיקים הללו מצד אחד, ולהבדיל גם כן הרשעים שהיו. האריז"ל אומר, הרשעים האלה, לבן ועשיו, כן? זה לא היה פשוט כל כך, זה היה נשמות גבוהות, קשה לנו, אנחנו אומרים מדרשי חז"ל, מבינים מה שאנחנו מסבירים, אבל זה לא בהכרח. עוד תרצו את השאלה, הרמ"א פוסק בסימן רשת, נדמה לי, אם אדם נשבע, אז אפילו דבר שלא בא לעולם, יכול למכור. לכן כתוב, ישבע לי, כתוב בפרשה, שיעקב ממנו ישבע לי על הדבר הזה, ביקש שהוא ישבע לו, למה צריך להישבע לך? הנה, תקח את הבכורה. ישבע לי, למה? מכרח היום, וישבע לו עם כל הבכורה. למה שמועה? כי אם נשבע, כותב הרמ"א, זה דבר פלא. כותב הרמ"א, אם אדם נשבע, גם מכירה של דבר שלא בא לעולם, יכול להקנות. אז זה שלושה תירוצים אמרנו. תירוץ רביעי, ראיתי אומרים, על פי מעשה שהיה. עד מתי צריך, הרב השני צריך לבוא? 9:10. 9:10? טוב. היה מעשה, אחד, משדך את ביתו,
ברוך השם, אומר איזה פרקה, בא לרב בשלום אלו, יא חביבי הרב, אין, אין מסרה, אין מה לחתן. אמר לו הרב, כך מטבע ממני, ברכה, אתה העסקה הראשונה שבאה לידך, אתה תעשה את העסקה הזאת, וזה לך ברכה. מה העסקה? תלך עכשיו בחזרה לביתך, מה יקנו, מה שהם יצאו לך מחירה, תקנה. טוב, הרב אמר, אדמור אמר, אמר, הלך שם, התארח באיזה פונדק, שם הליצנים, פונדק ניבא, באו, התלוצצו עליו, צוחקים עליו, דתי, לא דתי, כן דתי, בא אחד, אמר, אתה יודע מה, אני יש לי עסקה בשבילך, אני מוכן למכור לך את העולם הבא שלי, מוכן למכור לך, כמה אתה רוצה? אמר, אני רק מטבע אחד, מוכן למכור לך. אז הוא אומר, מה, אני אקנה את העולם הבא שלו? אבל מה זה, הרב התכוון לזה? לא להתכוון, אבל הרב אמר, העסקה הראשונה, יאללה, אני מוכן. שילם לו, לא, רגע, צריך שתה, תחתום עדים, אני פלוני אלמוני, מוכר לפלוני אלמוני את העולם הבא שלי, חותם, עדים, תודה רבה, כל טוב. צוחק, מזלזל בו. הגיע לבית אחרי יום עבודה של עצנות, אומר לי, שתו, אני חייב לספר לך סיפור, את לא תאמין לי, את אנשים משוגעים יש בעולם. חר, מה ראית? היינו הפונדק, היה זה אחד דתי אחד לטפש. אמרתי, אני מוכר לך את העולם הבא שלי, שילם לי על זה דינר. אמרתי, מה? מחרת? ואיך מחרת? כתבתי לו על הנייר עם שני עדים. מה אתה, אתה עושה מזה סיפור עכשיו? אדוני, אתה הולך מחפש אותו, מבטל את העסקה. אם לא, אתה לא דורך בבית, צו הרחקה נעשה לך. הלך שם, איפה? מה? מה? זה שטויות, אז מה את עושה מזה סיפור? זה צחוק, זה לא צחוק, כן צחוק. אתה לא נכנע, אתה הלך, מה? בלי עולם הבא? אתה רוצה, אפילו אנשים ככה בעלי בתים, אבל העולם הבא. הלך, איפה מתי, תעשה אותו, אז זה היה צחוק, אתה יודע מה? זה בשביל זה, אשתי לא מסכימה, תחזיר. לא, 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 מה מחזיר? לא מחזיר, אני לא עושה דבר בלי הרב שלי. תוקח 10 דינרים, יאללה, תקח 10, אתך דינה, קח 10. לא, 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 מה אתה? אני בלי הרב שלי לא מבטר שלי. תוקח 100, תשחרר אותי כבר, מה? לא, אתה רוצה, תבוא איתי לרב שלי. מה שהרב שלי יגיד, אני עושה. יש לו ברירה, הוא לא יכול להיכנס לבית. טוב, הקיצר הגיע לרב, כן, מה הבעיה? אומר לו הרב, אני קניתי ממנו, הוא רצה שאני אקנה, קניתי עולם הבא שלו, הנה שטר, הנה עדים. פתאום שאתה מתחרט. אומר לו הרב, תגיד, כמה האוצרות הנדוניה של הבת שלך? אמר לו הרב, 1,000 רובל, אני התחייבתי 1,000 רובל. אומר לו, אתה תשלם לו 1,000 רובל, ואז מבטלים את העסק. מה 1,000 רובל? אתמול רובל, עכשיו נהיה 1,000? אתה רוצה? אתה לא רוצה, אתה יכול ללכת, אין בעיה, תלך, אני לא... 1,000 רובל, אתה שם לו, הנה מה טוב. לא שם לו, חיים טוב עם השלום. מה יעשה, יש לו ברירה? שילם 1,000 רובל, קראו את השטר. אמר לו, הרב, אני רוצה לשאול את כבודו. אתמול זה היה רובל. איך היום קפץ? אפילו בארגנטינה לא קופץ ככה המחירים. איך אתה הקפצת את זה? אמר לו, תשמע, הכל הולך לפי מה שאתה מעריך. אתמול אתה הערכת את העולם הבא שלך ברובל אחד, צחקת, זה מה שהיה שווה. היום שאתה רואה, חביבי, זה לא צחוק עם האישה, זה לא קל. אין חוכמות שם, אתה לא יכול לזה. פתאום עכשיו נהיה כבר חשוב מה אליך, תשלם. 1,000 רובל, תבינו תקילי. אומר אותו דבר על עשיו. עשיו הרשע הזה החשיב את הבכורה לרובל. אז אם כן, למה? כי יש פה שזה שכחתי להגיד. יש עוד שאלה ששואלים. יש לנו דיני הונאה. הונאה זה עד שטות, כן? כלומר, לא תונוי שתחיו. הגמרא דרשה, יש לנו שטות, פחות משטות ויותר משטות. יש פה ברוך השם הרבה אולי אנשים שעוסקים במסחר. אם יש דבר... שהמחיר שלו הוא קבוע, כן? לא דבר שהוא נתון למחירה, זה... איך אחד אמר לי, אני הולך פה בגאולה, מוכרים דברים בזול יחסית, והוא גר באיזה כפר, לא יודע איזה מקום אמר לי, מוכרים את זה פי שניים, אומר לי, איך זה יכול להיות פה? אומר לי, שמע, אתה גר באיזה כפר, כמה אנשים באים לקנות? אז ממנו הוא חייב לעלות את המחיר. מה אתה למכור לך אותו מחיר של גאולה? גאולה עוברים אלפי אנשים, אז נכנס, אז הוא יכול למכור יותר זול. אבל שם המים מסכן פותח שעתיים ביום, איך עם כל לך? אז דיני הונאה בימינו, בשולחן ערוך, הדברים לא הכי מסודרים. אבל בזמן רבותינו היו דברים מסודרים יותר, כי פה משתנה. מצד שני, אם אחד שמע, אני בגאולה, שכירות עולה הרבה כסף, אני... וכולי, יש כמה. אבל למשל, דברים שהם קבועים. יש מחיר אחיד נגיד. הלחם, החלב, מחיר אחיד נגיד. 5 שקל. אחד ילך עם כל לך 8 שקל, זה יותר משטות.
בכל המקומו מוכרים 5 שקל, בין, אולי באילת יותר בזול שם יש להם פרוטקציה. אבל חוץ מזה, המחיר אחיד, אתה לא יכול. זה עונה, שטות, דבר שעולה 5 שקל, מחרת את זה ב-6 שקל, שטות יותר שישית, זה כבר נקרא עונה. אז אם זה פחות משטות, המקח קיים. מחרנו את זה ב-5.10 אגורות, 5.5, אז פחות משטות, המקח קיים. שטות עצמה, מחזיר עונה, המקח קיים, אבל צריך להחזיר לו. יותר משטות, בטל המקח. ככה הלכה. דיני עונה בחושב משפט, בגמרא, בבא מציעא. אם כן, איך מכר לו? מכר לו בכורה, שווה מיליונים, אתה מוכר את זה בהונאה, בעדשים? איך זה אפשר? אלא, זה הנקודה. הנקודה היא, בגלל שאתה הערכת את זה, ההונאה הולכת לפי מה שאתה המוכר, מה אתה מעריך? למשל, דוגמה, יש עשירי, למשל, והוא חושב שלהם כסף כחול הים. אתה רואה, לפעמים מוכרים דברים יד שנייה, כן, פעם הייתי באיזה מקום לרגע נסיעה לחוץ על הארץ, הם מוכרים, מפנים את הבית. אתה הולך שם, רואה, בזיל הזול. למה? הוא עשיר ברוך השם. בשבילו, מזלזל בזה, מצידו תיקח את זה גם בחינם. הוא לא צריך את זה. יש לו ברוך השם, מחליפים כל שנה את הריאות, את הכל. אז אם כן בשבילו, זה שווה פרוטות. אז כי אותו דבר עשיו, ברגע שהוא מעריך את הדבר הזה של הבכורה בנזיד עדשים, זה מה ששווה. אתה מעריב, יודע בדיוק מה אתה, בזה לא שייך דיני עונה. אם כן, גם כן, לא שייך את העניין הזה של המקח בטל, בגלל שזה היה דבר שלא בא לעולם. כך מתרצים המפרשים. עוד היה לנו בפרשה הזאת דבר פלא. כאשר החשבון היה, עירו אבא התרוצצו הבנים בקרבה, ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ויעתר יצחק לנוכח אשתו. נוכח, הגמרא אומרת, האבא מזכה לבן שלו נוי, כוח וחוכמה. אבא, שלושה שותפים באדם, הוא נותן לשמה, האמא האודם, כל אדם וכו', האבא הלובן, נוי, כוח וחוכמה. אז זה מהאבא, מההורים שלו. ויעתר יצחק לנוכח אשתו. נוכח זה נוי, כוח וחן. והתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? פירוש, מה זה זה? זה נראה לי מה שיש לי בבטן, זה אחד טמבל. אין לו שכל, אין לו חוכמה. למה? רוצה עבודה זרה, רוצה בית מדרש. אז אם כן, מה זה אם כן? כן, זה ראשי תיבות, כוח ונוי. אני רואה כוח בלי עין הרע, שם מדרש כדורגל עשו שם, מתרוצצו. ואני בקרבה, כוח וחוכמה אני לא רע, חוכמה אני לא רע, אולי נוי כן, אבל אם יש כוח ורק כוח ונוי, וחוכמה אין, למה זה אנוכי? אם, אנוכי זה ראשי תיבות, אם נוי כוח יש, זה מה שיש, נוי וכוח, אבל חוכמה אין. אז אם כן, מה אני צריכה את זה? אני צריכה שיהיה חוכמה. אמרה, אל תדאגי, שני גויים בבטנך, זה שני אנשים שונים, זה לא אותו אחד, זה אחד רשע, אחד צדיק. וכי עד אז לא היה תאומים? היה תאומים. אדם ומנדעה אמרה, אפילו שאבל וקין היו תאומים. מה, לא נולד מה, והתרוצצו, ודאי, מה התחדש, מה, אלו מה צריכה לשאול, וכי לא היה יולדים תאומים עד אז? אלא פה זה היה, והתרוצצו, זה לא היה דבר שנכון, מרגישה תנועה בבטן, אבל פה היא רואה דבר משונה, כל הזמן שקט, בית המדרש מישהו שם קופץ, זה תרוצצו, רבו שם, זה לא דבר רגיל. לכן אמר לה שני גויים במתנך, זה לא אחד שהוא משתגע. בכל אופן, זה היה עשיו ויעקב. חז"ל אומרים שקיצרו 5 שנים משנותיו של אברהם אבינו. היה צריך להיפטר 180. אבל 175. למה? שלא יראה את עשיו בנכדו יוצא לתרבות רעה. לפי החשבון, שואל השפתי חכמים, לא יוצא מדויק לכאורה. למה? הרי אברהם אבינו הוליד את יצחק בגיל 100, ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם.
אברהם אבינו היה אז בגיל 160, שנולדו עשיו ויעקב. עכשיו, מתי נפטר אברהם אבינו? בגיל 175. זאת אומרת, בגיל 15, כן, היו עשיו ויעקב, ואז עשיו יוצא לתרבות רעה, אז שלא יראה את זה, אברהם אבינו מת בגיל 175. אבל המפרשים שואלים, השפתי חכמים שואל, כתוב, ויהי עשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם, יושב אוהלים, איש, זה 13. אז אם כן, למה השנתיים האלה, בגיל 100, הוא יצא כבר לתרבות רע, איש יודע ציד, איש שדה, שנתיים האלה, מה הלך פה, לפי החשבון, הוא כבר בגיל 13 כבר לא בסדר, יצא לתרבות רע, איש יודע ציד, איש שדה בגיל 13, אז אתה לא רוצה שאברהם אבינו יראה, הוא ראה אותו מגיל 13 עד 15, מה? השנתיים האלה לא לפי החשבון, כי הוא כבר יצא לתרבות רעה בגיל 13. אז אם כן, למה אברהם אבינו השנתיים האלה ראה אותו? בעלי המוסר, אל תחשבו ככה, בגיל 13, אבל זה היה בסתר, זה לא היה מורגש, לא היה מורגש. הוא הולך עם חליפה, עם מקבעת, הולך עם יעקב אבינו לתלמוד תורה, באים לשמוע שיעורי תורה אצל יצחק, אצל אברהם, אבל בפני כבר היה רכוב. בהפסקות, בזה איש יודע, ציד איש שדה מגיל 13, הוא כבר לא היה בסדר. הוא היה, הנטייה שלו, כל המהות שלו בר מינן. אבל לא יצא לפועל עדיין, אתה לא רואה את זה בחוש, אתה לא רואה, אתה רואה אותו, פירות, גרטל, אני יודע מה, שטריימל, הכל. הולך, אתה לא תגיד תבדיל בינו לבין יעקב. הוא לא התפרט. כן, לא התפרט, כך עם בעלי המוסר. אני בעוונותינו היום הרבה פעמים קורה את זה, צריך הרבה לשים לב, ילדים הולכים עם תלמוד תורה לישיבה, אם אתה רואה, הוא הולך רגיל, אבל אתה רואה, יש קצת שינויים, אולי חס ושלום, איזה חבר אחד יראה לו איזה מכשיר תמה או משהו, לא יד בבת אחת הולך, אבל בר מינן, אתה רואה אותו לא קם לתפילה, הכיפה שלו נהיית כל פעם קטנה יותר, בעוונותינו זה מה שמה לעשות, זה יצרה קשה, יצרה קשה מאוד הדור הזה, זה לא פרט הנוע, מסכנים. מה יעשה אותו ולא יחטא, חס שלום מרים לו מכשירים אסורים, יש כל מיני מקרים, אני צריך לשים עין, לראות מה, איך אתה תזהה, אם אתה רואה קצת שינויים, לא, אז זה לא, אתה לא תראה בהתחלה משהו, אתה רואה, הכל כרגיל, הכל, אבל אחר כך בר מינן, גודל קצת, יוצא לחוץ, לכן צריך הרבה זהירות, למה חזל אמרו, גיל איש, איש זה גיל 13, בראשונים יש מחלוקת, מאחד אנחנו נולדים בגיל 13 למצוות, למה? מי אמר? מאיפה זה יצא הדבר? גיל 13 למצוות. אז בראשונים, רש"י כותב בפרקי אבות, עוד כמה ראשונים, לומדים את זה מלוי ושמעון, אלו הפרשיות הבאות, שבאו איש, כתוב שם איש בשכם, איש, כתוב שם איש, איך הפסוק? איש חרבו, איש חרבו, אומר המדרש, היה בגיל 13, אני לא יודע אם זה לוי או שמעון, כי לוי היה יותר, ראובן ששמעון היה יותר גדול מלוי. בכל אופן איש, אומר המדרש זה גיל 13. משם אנחנו למדים שזה גיל 13. ככה דעה אחת בראשונים. אבל בתשובות הראש, נדמה לי בכלל תתוו, אומר הראש, זה גיל 13, יצא לנו משיעורין, חציצין ומחיצין, הלכה למשה מסיני. הגמרא. במסכת סוכה בהתחלה, ג' אני לא זוכר את הדף, בהתחלה אומרת אמרה, מניין אנחנו יודעים שיעור אכילה כזית, מחיצה של הסוכה, עשרה תפחים וכו', שיעורין, כזית, ביצה וכדומה, חציצין, בטבילה, כל דיני חציצה, רובו מקפיד, רובו שאין מקפיד, ומחיצין, מחיצה, הלכה למשה מסיני. פירוש הדבר, בתורה לא כתוב, אבל יש לנו תורה שבכתב, תורה שבעל פה. קיבלנו הלכה עם משה מסיני. אומר שם תשובות הראש, גם העניין הזה שבגיל 13 למצוות, ונערה בגיל 12, זה הלכה למשה מסיני. אין לנו על זה פסוקים או משהו. אז זה נלמד הלכה למשה מסיני. זה רק, אמרתי את זה באיזה בר מצווה למישהו, למה הלכו רבותינו ללמוד דווקא משכם במלחמה? לא, לא, רק שם ראו רבותינו ללמד את הדבר של בן 13 למצוות, אלא שעכשיו הוא יוצא למלחמה. אז רומז לו, אתה עכשיו יוצא למלחמה, צריך להיות איש.
והאיש הזה, זה נהיה בדבר הזה של גיל 13, לגיל 13 למצוות. טוב, עוד מה יש לנו פה בפרשה, יש לנו את כל העניין של הברכות, כבר למדנו את זה אתמול, אבל לא משנה, הברכות הללו, חזל אומרים שאמרה לו, רבקה אמרה לו, יש כפל שם בפסוק, אחרי שלקח ממנו את בכורתי, וזה, עד כדי כך, חזל אומרים, לא התכפר, כתוב שם, ויחרד חרדה גדולה עד מאוד, בקטע שכתוב מאוד, זה מראה על מקסימום, מתי התחפר המאוד הזה של עשיו שהוא היה בצער על הברכות שלקח לו יעקב עד בזמן מרדכי ואסתר שכתוב שם ויצא בכל העיר ויזעק זעקה גדולה עד מאוד אז זה עשיו כמה שהיה ככה תראה מה עשה לו ברכה של יצחק אז ברך אותך לא ברך אותך מה אתה עושה עניין מברכות אז זה היה המצב שלו שם כתוב, חיפרו על זה רק עד אז, התחפר העניין של העשיו הזה עד הדמעות שכתוב בזמן מרדכי ואסתר. לחזל כתוב שמאיפה לומדים שמתחפרים לו כל עוונותיו של החתן שמתחתן, מתחפרים לו כל עוונותיו, כתוב, הילך עשיו אל ישמעאל ויקח את מחלת בת ישמעאל, מחלת שמה ולא בשמת שמה, אלא מוחלים לו כל עוונותיו, פלא פלאים. לא היה לנו מאיפה ללמוד, אלא מעשיו הרשע. כן. אז זה, הנה הרב הגיע. בכל אופן, אני מראה את הקטע הזה, למה על מחלת בת ישמעאל, כן? אפילו שהוילך אמר, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב. מה זה יקרבו ימי אבל אבי? אני אעשה שיקרבו. הרי הוא מכבד את אבא שלו. להרוג את אבא שלו, לא יכול להרוג את יעקב. אבא שלו, אז הוא לא יכול להרוג את האבא ודאי שלו, מה כן? אומר, אני אלך, ככה חזל אומרים, אני אלך לדוד, לישמעאל, ואני אתחתן עם הבת שלו, אוסיף רשעה על רשעתו, כן? ואני אלך אחר כך ויחמם את ישמעאל, כאילו, מה זה? אברהם אבינו נתן כל מה שיש לו ליצחק, ואתה לא קיבלת שום דבר, ומה זה זה? אל תוותר לו ואל תוותר, וישמעאל ילך ויהרוג, את יצחק, ואני כבר אחר כך אטפל בישמעאל, זה לא בעיה. אז אם כן, כל המטרה של הנישואין, ויקח את מחלת בת ישמעאל, זה הכיבוד האב של עשיו. יהיה גואל אדם. יהיה גואל אדם, ויהרוג אותו. ויקח את מחלת בת ישמעאל, אבל לא, התוכנית שלו לא יצאה לפועל, למה? ישמעאל זמר. ישמעאל מת. אז לא, התוכנית לא יצאה לפועל, אבל מה היה בראש שלו של עשיו? הוא ילך ויהיה חתן של ישמעאל. ואחר כך יחמם אותו, ואחר כך אני אגואל אדם, ואני ארוג את זה, ראיתם את הכיבוד הרעים שלו? אבל מה זה מחלת? או, אז מה רואים מפה? אפילו שאחד מתחתן לא לשם שמיים, לכן לומדים את זה דווקא מפה, כתוב בספרים, עצם החתונה, לומדים את זה מפה, כן? לא יודעים, התחפרו לעוונות לישמעאל, אוסיף רשעה על רשעתו, אבל גם אם חס ושלום, אדם נשא אישה לא לשם שמיים, ואתו כל סוף נשא אישה כדת וכדין, מתחפרים לו עוונותם. הנה ישמעאל אפילו, המטרה שלו היא בכלל אחרת לגמרי, יקרבו זה יקרבו, חזל אומרים במדרש, יקרבו, אני אעשה שיקרבו, איך אני אעשה? זה היה תוכנית מגירה שלו, אבל לא עזר לו, למה זמה מת הדוקטור הזה, ולכן יהיו כולם כפרה עלינו, נזכה לגאולה שלמה, גאולה קרובה, אמן כן יהי רצון. חזל וברוך, כבוד הרב, ועדיין נשאר. אמן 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 יש אמן רבן אמן אמן אמן